שלום, לי קוראים גיא דורון, אנחנו נמצאים באתר של אפל בהרצליה פיתוח. אני רוצה להסביר לכם כמה מילים לגבי קיר המסך שאנחנו עשינו איתום כנגד מעבר לאבות. בעצם מה שעשינו בפרט, מתחת למרווח הזה התקנו צמר של 100 קילו לקוב, שהצמר הוכנס בצורה אנכית ונדחס כדי שיוכל להתפשט פנימה לתוך החריץ ולאטום אותו, ואז שמנו מסטיק מסוג AS205, מסטיק אלסטומרי, כשהמסטיק עולה על גבי התקרה כ-20 עד 30 מילימטר ועולה גם על קיר המסך, כך שבעצם נוצרת לנו כאן דיאפרגמה גמישה שמסוגלת לאטום מעבר של להבות ועשן למשך 120 דקות. הפרט הזה הוא פרט תקני לפי תקן ASTM 2307 ועבר בדיקה של מוקאפ מאושר יחד עם מבדקת סיסטם באתר.